פיצוץ. וואו, מה זה? שמע, אני מפחד, אני חוזר לבוא. וואו, וואו, וואו. וואו, וואו. כמה פיצוצים. וואו. אתם רואים שם? חמש בומים, 6 בומים, בלא יודע בכמה. וואו, וואו, וואו. תשמעו, זה על הבוקר באשדוד. איזה מפריד. יחד עם קב"א, פקע"ר, ערוכים פה לתת מענה לכל הנפילות האלה. אנחנו ערוכים 24 שעות, אנחנו ניתן מענה מיידי. אני רוצה לנצל עוד פעם את הבמה, להגיד לכולם, הנחיות פיקוד העורף, מצילות חיים, תפסו מחסה בזמן ההזעקה, לא לצאת מהמחסה 10 דקות לפחות. וחוץ מזה אני אומר, כמו שראיתם פה בזירה, כל הסקרנים,